פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת שלח, עוסקת הפרשה בנושא שליחת המרגלים. וידבר השם אל משה לאמור, שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל, איש אחד איש אחד למטה אבותיו תשלחו כל נשיא בהם. לפני שנעסוק בנושא שליחת המרגלים, נפתח רק בנושא אחד שכתוב כאן בתחילת המדרש. גם הרבה וגם התנחומה פותחים את פרשת שלח בשאלה הלכתית, וזה נדיר. מי שמכיר קצת מדרשים יודע שבדרך כלל לא פותחים בשאלות הלכתיות במדרשי חז"ל. ככלל כמעט ולא תמצאו שאלות הלכתיות בדברי המדרש. כאן המדרש פותח בהלכה: מהו לפרוס לים הגדול קודם שבת שלושה ימים? האם מותר להיכנס לתוך ספינה שאמורה להפליג הרבה ימים ומותר לצאת שלושה ימים קודם השבת? מה השאלה ההלכתית? השאלה ההלכתית היא האם מותר ליהודי להכניס את עצמו לשאלות שתבונה במהלך אותם ימים. למשל, אם הוא ייכנס לסכנה ואז הוא יצטרך לחלל שבת, או האינו יהודי יעשה עבורו מלאכה, או משום ביטול עונג שבת, כי בשלושה ימים הראשונים של הנסיעה בספינה יש טלטולי דרך קשים, ואז הוא ירגיש שלא בנוח באותם שלושה ימים, ולכן הוא מבטל עונג שבת. אלה השאלות ההלכתיות, נמצאות במשנה ברורה, סימן רמ"ח. אני לא אכנס לסוגיות ההלכתיות, אני רק אומר, זה מה כך פותח המדרש את דבריו בתחילת הפרשה הזו. אומר המדרש שאם הוא שליח מצווה, מותר לו לפרוש בכל יום. אם הוא שליח של מצווה, הוא יכול לצאת אפילו ביום שישי, כיוון שהוא יוצא לשליחות מצווה. למה אומר המדרש? מפני שהוא שליח מצווה. מסיים המדרש ואומר: ואין לך חביב לפני הקדוש ברוך הוא כשליח המשתלח לעשות מצווה ונותן נפשו כדי שיצליח בשליחותו. אין לך חביב לפני הקדוש ברוך הוא כמו שליח שיוצא לעשות את שליחותו ומוסר את נפשו כדי להצליח על השליחות. ומי זה אותם שליחים? הכוונה לפנחס וכלב שיצאו לרגל את ארץ ישראל. זו ההפטרה שנקרא בעזרת השם בשבת זו, ואלה אותם שליחים שמטרו את הנפש להצלחת השליחות שלהם, להצלחת השליחות ששלח אותם משה. אנחנו ננסה בעזרת השם להבין למה זה פותח את פרשת שלח, למה זה הנושא שמעסיק את פרשת שלח. ולפני שניכנס לעומק העניין, ראיתי בבעל האפלואה, כותב בפונים יופס, כותב האפלואה, שהשאלה הזאת נכנסת לכאן בגלל סיבה אחת, והיא, כך הוא עושה חשבון, ראש חודש ניסן היה ביום ראשון. בשנה השנייה לשהותם במדבר יצא שראש חודש ניסן היה ביום ראשון. כך אומרת הגמרא, 10 עטרות היו באותו יום בראש חודש ניסן, אחד מהם זה היה ביום ראשון בשבוע. אז אם ככה הוא אומר, על פי החשבון הזה, אם זה היה ביום ראשון בשבוע, אז הוא עושה חשבון שבאותה שנה, בכ"ט בחודש סיוון, זה היום שבו יצאו המרגלים לדרך, יצא ביום רביעי בשבוע. אז אם זה יצא ביום רביעי בשבוע, אז יוצא שהם יצאו לפעולת הריגול, הם יצאו שלושה ימים לפני שבת. אז זה יצא רביעי, חמישי ושישי, הם יצאו שלושה ימים לפני שבת. לכן הוא מסביר למה המדרש פותח בנושא האם מותר לצאת לדרך שלושה ימים לפני שבת או לא. כך מסביר הפונים יופס למה המדרש פותח בנושא הזה, שלא סתם ככה לחשוב, אמנם השנה זה אקטואלי אם מותר לצאת בים שלושה ימים לפני שבת, בגלל שהשבוע זה קצת אקטואלי. הים כידוע לכולם יש לו קצת אקטואליה בפרשת השבוע, אז אם אתם מחפשים אקטואליה זה גם קשור לפרשת השבוע, אותו משט טורקי, שמי שרוצה לעיין בזה יכול למצוא כבר רמזים לזה בברכה שבירך בלעם את עם ישראל, ושם מופיע בציים מיד קיטים. אז אומר שם התרגום יונוס בן עוזיאל שעתידה לבוא איזה ספינה גדולה, כדאי להסתכל שם בפנים. מי שמחפש אקטואליה וקשר לפרשת השבוע יכול למצוא גם את האקטואליה הזאת בפרשת בלק. אנחנו רוצים קצת להיכנס לעניין המרגלים, קצת לעומק שלהם, ולעסוק קצת בנושא המרגלים ולהבין מה מתרחש כאן.
רשי מביא כאן, שלח לך, אומר רשי, לדעתך, אני אינני מצווה לך. אם תרצה שלח, לפי שבאו ישראל ואמרו נשלחה אנשים לפנינו, זה פסוק שמופיע בפרשת דברים, ותקרבון אליי כולכם ותאמרו, נשלחה אנשים לפנינו, ומשה נמלך בשכינה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני אמרתי לכם שהיא טובה, שנאמר אעלה אתכם מעוני מצרים אל ארץ זבת חלב ודבש. חייהם שאני נותן להם מקום לטעות בדברי המרגלים, למען לא יירשוע. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אמרתי שהארץ טובה, אז למה אתם צריכים לשלוח מרגלים? אז אם הארץ טובה, לא צריך לשלוח מרגלים. אז לכאורה כאן משמע שהקדוש ברוך הוא לא היה מרוצה משליחת המרגלים. לפי מה שכתוב כאן, הקדוש ברוך הוא אומר, אני אמרתי שהארץ טובה, אז למה אתם צריכים ללכת לרגל אותה? אם בכל אופן אתה רוצה לשלוח, תשלח לדעתך, אני לא מצווה אותך. מי שיסתכל כאן בדברי המפרשים, יראה שלכאורה אין טענה על עצם שילוח המרגלים. לכאורה אני אומר. למה אני אומר לכאורה? בגלל שבהפטרה אנחנו נקרא בפרשת השבוע, שיהושע בן נון שלח מרגלים לרגל את ארץ ישראל. הוא שלח את כלב ואת פנחס, הרי עם זה פתחנו. שאין לך חביב לפני הקדוש ברוך הוא כשליח שעושה שליחותו. ומי היו השליחים האלה? זה היה כלב ופנחס. אז אם ככה אתה רואה ששלחו מרגלים אחרי אותם 12 מרגלים, כבר שלחו מרגלים פעם נוספת. אם הקדוש ברוך הוא אומר שטובה הארץ מאוד מאוד, אז למה יהושע צריך לשלוח שני מרגלים כדי לבדוק את ארץ ישראל? שאלה נוספת, גם משה רבינו עצמו, אחרי המרגלים, אחרי שהם חזרו והוציאו דיבת הארץ רעה, כתוב בתורה שמשה רבינו שלח לרגל את יזהר ואת בנותיה. אז שלחו גם לרגל את יעזר. אז השאלה היא, האם בעצם פעולת הריגול יש איזושהי טענה, אסור לשלוח מרגלים? אם אסור לשלוח מרגלים, אז למה משה רבינו שלח לרגל את יעזר? אם אסור לשלוח מרגלים, למה הוא שלח לרגל את ארץ ישראל? למה יהושע שלח את כלב ואת פנחס? אלא זה ודאי. או שנאמר שהשליחת 12 המרגלים האלה זה לא ריגול, כי לכאורה לריגול לא שולחים קבוצה של 12 אנשים, זה נראה יותר מטיול שנתי מאשר ריגול. שרוצים לרגל שולחים שניים, אחד, הפעם לא שמענו 12 מרגלים, רק בפעילות בדובאי שלחו את כל הקייטנה, 27 ביחד. אבל באופן עקרוני שולחים לפעולה אחד או שניים, לא שולחים קבוצה שלמה, כנראה הבטיחו שהיו את היה היבש, הרבה זמן לא היה איזה פעילות, אז שלחו את כל הכיתה, שלחו את כולם. אבל באופן עקרוני שולחים אחד או שניים, אבל לא שולחים כל כך הרבה אנשים. מה שכן, דיברנו על כך בשנים עברו, אני לא רוצה לחזור על זה, היסוד של השליחת המרגלים כאן, נציג לכל שבט ושבט, הוא כדי לתפוס אחיזה בארץ, כך כותב התרגום יונתן בן עוזיאל, והתחזקתם, אתם צריכים לתפוס אחיזה בארץ, וצריכים לקחת נציג מכל שבט, כל שבט יגיד איפה נראה לו, אחד אומר, שמע, אני יותר טוב ליד יפו, כי אני מתעסק עם מוניות, אז אני רוצה נמל, אחד אומר, לא, אשדוד יותר טוב, שם יותר אקשן, כל אחד ואחד באזור שמתאים לו, אחד אומר, אני רוצה טבריה, אחד צפת, כל אחד יבחר, והתחזקתם, כל אחד יתפוס חזקה בנחלת הארץ שלו. זה דיברנו בשנים עברו, לא ניכנס לעומק הדברים עכשיו. לכאורה אם כן, אם ככה נשאלת השאלה, אז אם הם הלכו 12 כתבי לתפוס אחיזה בארץ, אז בכלל אין טענה עליהם. אז זה מה שהם עשו, צריכים ללכת. אם הם שלחו לפעילות ריגול, אז מה הבעיה בריגול? גם משה שלח לרגל את יעזר, גם יהושע שלח לרגל את ארץ ישראל, אז מה הבעיה? התשובה שכותב הרמב"ן כאן בפרשה שלנו, בפרק י"ג פסוק כ"ב, כותב הרמב"ן שהסיבה שהקדוש ברוך הוא כל כך הקפיד על המרגלים היה בגלל שהם אמרו מילה אחת שאותה היה אסור להם להגיד. והמילה, כותב הרמב"ן בפרק י"ג פסוק כ"ח, אפס כי אז העם היושב בארץ והערים בצורות גדולות מאוד, וגם ילידי הענק ראינו שם. אומר הרמב"ן, המילה אפס היה אסור למרגלים להוציא מן הפה, ועל כך היה הקפידה עליהם. מה יש במילה אפס? אפס בשפה שלנו, איפה שהיום מדברים בסלנג, אומרים אפס חבל על הזמן. זה פירוש האפס לנצח אסדו, מביא הרמב"ן פסוק. אפס, פירוש הדבר, זה חסר סיכוי שתכבשו את המקום הזה. זה אסור למרגל לומר. מרגל אסור לו להוציא משפט כזה מהפה, אין סיכוי. יש סיכוי או אין סיכוי, זה לא עבודה שלך. מי שמחליט אם יש סיכוי, זה אתה צריך להביא את זה לקבינט, הוא יחליט. אתה צריך להביא החלטה מה ראית.
ראית ערים בצורות, ראית ערים לא בצורות, ראית נפילים, ראית ענקים, ראית רפאים, הכל אתה צריך להגיד מה ראית. להגיד אם יש סיכוי או אין סיכוי זה לא עסק שלך. זה יחליטו, ישבו כולם ויחליטו איך תוקפים את הבעיה מכל כיוון, אבל זה לא עסק שלך. המרגלים אמרו אפס, אומר הרמב"ן, כאן הנקודה שהם נפלו, במילה הזאת, במילה אחת הם טעו. העקידת יצחק, בפרשת השבוע, כותב העקידת יצחק, משל למה הדבר דומה? משל לאדם שאומר לשליח שלו, ראיתי בחלון ראווה, ראיתי חתיכת בד יפה, לך תראה את טיב הבד. הוא חוזר בחזרה ואומר לבעל הבית שלו, ראיתי את הבד, הבד הוא 90% כותנה ו-10% פוליאסטר, ויש לו ציורים כאלה וכאלה, וכך וכך, והסיבים שלו הולכים ככה וככה, וזה עולה 1,000 שקל למטר. אם הוא עשה את זה, הוא קיים מה שהבעל הבית ביקש ממנו. אומר העקידת יצחק, אבל אם הוא חוזר בחזרה, ואומר לבעל הבית שלו, ראיתי את הצבע של הבד, והוא בצבע ירקרק אדמדם, והוא יש לו 90% כותנה ו-10% פוליאסטר, אבל דורשים עליו מחיר מופרץ של 1,000 שקל. כאן הוא חטא בשליחות שלו. אתה לא תפקיד שלך להגיד אם זה מופרז או לא. התפקיד שלך הוא אחד, להגיד טוב או לא טוב, תגיד מה ראית. אל תגיד זה יקר מדי, יקר או לא זה אני אחליט אם כדאי לי או לא. אומר מעלה עקידת יצחק, בזה שהם הביאו את דעתם שאין סיכוי להיכנס לארץ ישראל, שהארץ הזאת קשה לכיבוש, זה דבר שהם לא נשלחו עליו, ועל זה הייתה תביעה. על פי דבריהם של בעל העקידה והרמב"ן, משמע שהחטא העיקרי שלהם היה שהם חטאו בשליחות הריגול שהם נשלחו. הם נשלחו כדי לראות את הארץ במחנים ובמבצרים, הטובה היא מראה, הם חזרו בחזרה ואמרו אין סיכוי לכבוש, ועל זה הם לא נצטוו. האמת היא שמי שיסתכל בדברי חז"ל בגמרא במסכת סוטה ימצא שאותם מרגלים דיברו לא רק על ארץ ישראל ואמרו שאין סיכוי להיכנס, הם אמרו משפט שלכאורה משתמע ממנו כפירה. הם אמרו את המשפט, כי חזק הוא ממנו, אומרת הגמרא במסכת סוטה, רש"י מביא את הדברים, כביכול כלפי המקום אמרו, אפילו בעל הבית לא יכול להוציא כליו משם. תדעו לכם שהמפלצות שיש שם, אחימן ששי ותלמי, הם כאלה מפלצות שגם הבורא יתברך כביכול לא יכול להתגבר עליהם. האמת היא, בתיאורים שחז"ל נותנים על אחימן ששי ותלמי, באמת לכאורה יש להם מה לפחד. אם תסתכלו מה שכתוב בחז"ל, מה שנקרא, למה קוראים לו תלמי, אומרים חז"ל, הוא נקרא בשם תלמי כי כל מקום שהיה הולך הוא היה עושה תלמים. אם מישהו היה רוצה לחפור חפירה בקרקע, היה מסמן את השטח של המגרש, הוא לא צריך להביא D9 כדי לחפור שם. הוא היה מסמן לתלמי את המגרש, תלמי היה בא, היה עם הרגל, היה דוחס לו את הקרקע לאיזה עומק שהוא רוצה. הוא לא צריך לעשות שום דבר. כאלה מן מפלצות, בהחלט מפחיד מאוד, לבן אדם שלא רגיל לדבר כזה, זה מפחיד מאוד. איך תילחם עם דבר כזה? אז מי שאין לו ביטחון באמת רועד מפחד. הם נכנסים לארץ ישראל, הם רואים פירות שמעולם הם לא ראו. חז"ל אומרים רימון אחד. ביתו של אחד הענקים, כך כתוב במדרש, מביא אותו הדר זקנים, ביתו של אחד מהענקים האלה אכלה רימון בפרדס, פתחה רימון ואכלה רימון, גם בריא, גם חזק, מכיל כל מיני חומרים, ראיתי שמחזקים את הגוף. אז במקום לאכול צנטרום, אז היא אכלה רימון אחד, וכשהיא אכלה את הרימון הזה, היא זרקה את החצי קליפה, היא אכלה חצי קליפה, חצי רימון, והיא זרקה אותו. נו, הם רואים חצי רימון, הם החליטו שזה בונגולו. החליטו להיכנס בתוך הרימון לישון. 12 מרגלים בתוך קליפה של רימון הלכו לישון. רבותיי, תארו לכם איך נראה חצי רימון, מגדלי עזריאלי. חצי רימון זה חצי רימון, הפוך. עשו לו חור, היו בטוחים, הגיעו למערה, נכנסו בתוך הרימון, הלכו לישון. פתאום הגברת נזכרה אחרי צהריים שאם אבא שלה יעבור בשדה ויתברר שמישהו אכל חצי רימון וזרק אותו, אז הוא יכעס עליה כי צריך לשמור על ארץ ישראל יפה. אז היא באה בחזרה לפרדס וזרקה את הרימון וכולם עפו מתוך הרימון, כל ה-12. טק,
פתאום צנחו כל ה-12 ביחד. לכן הם אמרו, ונהי בעיניהם כחגבים. אומר אמרה, ג'וקים נכנסו כבר בתוך הרימון. ג'וקים. נכנסו לישון בתוך חצי רימון. אנחנו מבינים את הפרופורציה, מה היה הגודל שם. באים בחזרה ואומרים למוישה רבינו, כי חוזק הוא ממנו. אין דבר כזה. יש כל הנביאים סוחבים 8 אנשים. כך אומרת הגמרא בסויטה. 8 אנשים סוחבים יש כל הנביאים, וחזל עושים חשבון כמה בן אדם סוחב לבד, וכמה שהוא סוחב ביחד עם עזרה של מישהו, עושים חזל חשבון. 960 סאה. על פי החזוניש זה 13 טון. יש כל הנביאים אחד. על פי רב חיים נועה, הנחה. 9 טון ו-600. רבותיי, חזל אומרים שהספיק להם האשכול הנביאים הזה ליין במדבר 40 שנה. מזה השתמשו לנסחים 40 שנה במדבר, מאשכול הנביאים אחד, 13 טון אשכול הנביאים. חוזרים בחזרה 8 אנשים, יש ציור בגמרא במסכת סוטה איך סחבו את זה לפי רש"י ולפי תוספות, תסתכלו בחזל, חוזרים בחזרה 13 טון אשכול הנביאים, קונטיינר, מסעית שלמה, דאבל מסעית, לא סוחב 13 טון ענבים. ודאי שלא, אפילו לא מגיע ל-3 טון. זה האשכול ענבים שמגיע. נו, אז אומרים להם, רבותיי, אלה הפירות, ישנו בתוך קליפה של רימון, הם חוזרים ומספרים בבית שהם ישנו בתוך קליפה של רימון, ושביתו של אחד הענקים רצתה לנקות את הקליפה, היא זרקה את זה, הם עפו מתוך הרימון החוצה, ואז הם אומרים, רבותיי, איך יכול להיות שאנחנו ניכנס לארץ ישראל? אפשר כנגד המפלצות האלה? חז"ל אומרים בסוטה דף ל"ח, אומרת הגמרא בסוטה דף ל"ה, לא רק שהם אמרו כי חזק הוא ממנו, יותר חזק מהקדוש ברוך הוא, אומרת הגמרא, הם לקחו אבנים וזרקו את האבנים כלפי מעלה. כך כתוב בגמרא במסכת סוטה. אומר הבן יהוידע, מה זאת אומרת, בשביל מה זורקים אבנים כלפי מעלה? איזה מין שיגעון זה, לקחת אבנים לזרוק למעלה? אומר הבן יהוידע, כבר קדמו להם, עמלק כבר עשה את זה. עמלק, כתוב בחז"ל, לקח אורלותיהם של ישראל וזרק כלפי מעלה ואמר לקדוש ברוך הוא, הלך עם אשר בחרת. אז למה זרקו את זה המרגלים כלפי מעלה? אומר הבן יהוידע, הם אמרו לקדוש ברוך הוא, רצו כביכול להעביר מסר לקדוש ברוך הוא ולומר לו, ריבונו של עולם, הרי אנחנו רוצים להיכנס לארץ ישראל, כך כתוב בהגדה של פסח, שהקדוש ברוך הוא יוציא אותנו ממצרים והעביר אותנו את הים והביא אותנו לארץ ישראל. מה המטרה? לבנות את בית המקדש כדי לכפר לנו על כל עוונותינו. ככה אנחנו אומרים בהגדה של פסח. אם ככה אמרו עם ישראל הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אנחנו לא יכולים לבנות, אמרו המרגלים, אנחנו לא יכולים לבנות את בית המקדש, כי אנחנו לא יכולים להיכנס לארץ ישראל. אז מה אנחנו יכולים לעשות? ריבונו של עולם, קח אבנים, תבנה לך לבד את בית המקדש. אנחנו את בית המקדש לא יכולים לבנות. כך אומר הבן יהוידע. תירוץ שני, אומר הבן יהוידע, הם זרקו אבנים כלפי מעלה, הם אמרו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אבן לזרוק למעלה זה קשה מאוד, אבל כשהאבן יורדת למטה בשניות היא למטה. אמרו לו, ריבונו של עולם, כל זמן שאנחנו במדבר אנחנו מחוברים אליך. 24 שעות היו ביממה, היו מחוברים לקדוש ברוך הוא. מן ליד הדלת, בעירה של מרים, בן אדם היה חוטא, למחרת היה לו יודע בדיוק איפה הוא מבחינה רוחנית. כי למחרת המן לא נמצא ליד הדלת, הוא נמצא רחוק, אז הוא יודע איפה הקדוש ברוך הוא אוחז איתו. אז אם ככה הם היו דבוקים 24 שעות בבורא יתברך. אמרו לבורא, עכשיו ניכנס לארץ ישראל, כולנו ניפול כמו שאבן נופלת במהירות. למה? כי אנחנו מתנתקים ממך. זה לא אותה קרבה כמו שהיה לנו במדבר. אז זה לא סתם שהם זרקו אבנים כלפי מעלה סתם כך. אומר הבן יהוידע, אלה זה כוונות. אבל המרגלים אמרו את המשפט, והמשפט הוא, כי חזק הוא ממנו. כביכול אפילו בעל הבית לא יכול להוציא כליו משם. במדרשי חז"ל, גם במדרש רבה, גם בתנחומה, גם בגמרא, אומרת הגמרא, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אקבע לכם בכייה לדורות. וגזר הקדוש ברוך הוא שבית המקדש הראשון והשני יחרבו שניהם בליל תשעה באב. עוד מה נגזר? אומר המדרש, תנחומה שלח אות י"ב, הוא גזר על בית המקדש שיחרב ועל ישראל שיגלו לבין האומות העולם, שכן הוא אומר, וישא ידו להם להפיל אותם במדבר ולהפיל זרעם בגויים ולזרותם בארצות. תהילים כובב. הקדוש ברוך הוא גזר שעם ישראל יצא לגלות ועם ישראל יתפזר ברחבי העולם. זה היה חלק מהגזרה שהקדוש ברוך הוא גזר באותו לילה. חז"ל בגמרא
במסכת בבא בתרא קכף א תוספות שם במקום מופיע במדרש באיכה אומרים חז"ל שהמוות שלהם היה אחת בשנה כל שנה בליל תשעה באב היו נכנסים לישון בתוך קבר ובבוקר היו אומרים להם תצאו מהקבר ובכל שנה מתו 15,000 איש כך כתוב בחז"ל 15,000 איש מתו כל שנה כך מביא תוספות בבא בתרא קכף א חוץ מהשנה האחרונה בשנה האחרונה לא מתו ה-15,000 האחרונים נשארו חיים הם לא מתו והם נשארו זה מה שכתוב לא היו ימים טובים לישראל כיום הכיפורים הוא כ-15 באב שואלת הגמרא מה היה ב-15 באב אומרת הגמרא שקלו מתי מדבר מלמות מה זאת אומרת שקלו מתי מדבר מלמות זאת התשובה בשנה האחרונה כתוב בחז"ל הם נשארו שוכבים בקבר במשך ליל תשעה באב הם חמו הם חשבו שהם טעו הרי לא היה אז לוח שנה הם חשבו אולי הם טעו ביום אולי זה היום רק חמישי באב או שישי באב וכך הם ראו לאט לאט שהלבנה מתמלאת עוד ועוד שהלבנה הגיעה למילואה בתתוו בחודש אמרו אם עד עכשיו אנחנו לא קרה לנו כלום זה סימן שגם לא יקרה לנו כלום אם לא יקרה לנו כלום הם יצאו מהקברים שלהם ולכן לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב שבו קלו מתי מדבר מלמות כך כתוב בחז"ל אנחנו רוצים קצת להיכנס לעומק העניין הזה של חטא המרגלים בגלל שחז"ל בגמרא במסכת ערכין בדף ט"ו אומרים חז"ל לא נגזר גזר דינם של אבותינו במדבר אלא הלשון הרע כל מה שגזר הקדוש ברוך הוא עונש על עם ישראל שיהיו במדבר 40 שנה ושם הם ימותו באותם 40 שנה הכל זה תוצאה של לשון הרע אומרת הגמרא אמר רבי אלעזר בן פרתא בואו ראה כמה גדול כוח של לשון הרע מנלן ממרגלים ומה המוציא שם רע על עצים ואבנים המוציאים שם רע על חברו על אחת כמה וכמה אמר ריש לקיש מה יקרא מה המקור שנאמר וימותו האנשים מוציאי דיבת הארץ רעה אומרת הגמרא על דיבת הארץ שהוציאו יוצא על פי הגמרא הזאת, הסיבה שעם ישראל מתו במדבר 600,000 איש, הכל בגלל לשון הרע. הגמרא שם במסכת ערכין מביאה דברים נוראים על מספרי לשון הרע. הגמרא שם אומרת שמי שמדבר לשון הרע כאילו כפר בעיקר. הגמרא אומרת שמי שמספר לשון הרע מגדיל עוונות עד השמיים. הגמרא אומרת כל המספר לשון הרע ראוי לסוקלו באבן. הגמרא אומרת שכל המספר לשון הרע כאילו עבר על ג' עבירות חמורות אבל באף מקום לא כתוב שמי שמספר לשון הרע חייב מיתה באף מקום לא כתוב לא כתוב שמספר לשון הרע חייב סקילה ולא חנק ולא שום מיתה אחרת לא כתוב בשום אבון לא כתוב לא תלך רכיל בעמך עובר בלאו האבון הוא חמור ברעיון שלו ברעיון שלו הוא חמור כמו ג' עבירות חמורות אבל אין יהרג ובל יעבור על לשון הרע אם בא גוי אליך מאחורה ואומר או שתספר לשון הרע או אני יורה אתה מספר לו לשון הרע הדק שקול כנגד ג' עבירות חמורות זה שקול אבל זה לא ג' עבירות חמורות נשאלת השאלה אם ככה אז למה הרגו 600,000 איש? 600,000 איש מתו על מה? אומרת הגמרא לא נחתם גזר דינם של אבותינו על לשון הרע על לשון הרע הורגים אנשים כך נשאלת השאלה. השאלה מתעצמת והולכת בגלל שהלשון הרע כאן הוא על עצים ואבנים. על מה הם הוציאו לשון הרע? שזו ארץ אוכלת יושביה. כל מה שהם אמרו זה דיבורים על ארץ ישראל. ממתי אסור לדבר לשון הרע על עצים ואבנים? אסור לי להגיד על מדינה מסוימת שהמדינה הזאת היא לא טובה ומי שגר שם מת. אסור לי להגיד על מדינה מסוימת שהאבנים שלה הן לא טובות. ממתי מצינו איסור לשון הרע על דוממים? יש חובה של הכרת הטוב לדוממים אבל איסור לשון הרע על דומם אסור לי להגיד על כיסא מסוים שהכיסא הזה דפוק? למה אסור לי להגיד? לא מצאנו איסור כזה יש איסור לדבר על בני אדם שייצרו את הכיסא אבל לא על הכיסא עצמו? עוד יותר השאלה מתעצמת לאור דברי רש"י רש"י כותב למה נסמכה פרשת מרגלים לפרשת מרים? א' כל אני לא מבין את השאלה למה נסמכה כי זה היה יום למחרת מה זה למה נסמכה? זה הסדר הכרונולוגי כך היה בכ"ח יסתה מרים מההסגר של הצרת ובכ"ט נשלחו המרגלים
זה הסדר שהיה. צריך להבין בדיוק מה קרה כאן, אבל בוא נאמר, צריך להבין מה כתוב כאן. רש"י שואל למה נשמחה. למה נשמחה פרשת מרים לפרשת מרגלים? לומר לך שהמרגלים ראו מה קרה למרים ולא לקחו מוסר. למה שיקחו מוסר? אדרבה, אין ממה לקחת מוסר. כי מרים דיברה כנגד בן אדם, שם יש איסור. על עצים ואבנים אין שום איסור. אדרבה, מביאים ראיה מעצים ואבנים על בני אדם. רש"י מביא את זה בסוף פרשת יתרו. אומר רש"י, ולא תעלה במעלות על מזבחי אשר לא תגלר בתך עליו. אומר רש"י, קל וחומר. ומה האבנים שאינם מקפידים על ביזיונם? אמרה התורה, לא תנהג בהם ביזיון. בן אדם שמקפיד על ביזיונו על אחת כמה וכמה, מאבנים לומדים על בני אדם, אבל מבני אדם ללמוד על אבנים, איפה מצאת דבר כזה? הזכרנו את דברי הגמרא בערכין. מה אומרת הגמרא בערכין? שם אומר רבי אליעזר בן פרתא, אם אתה רואה שהמרגלים האלה קיבלו עונש שדיברו הוצאת שם רע על הבצים ואבנים, המוציא שם רע על חברו על אחת כמה וכמה. אדרבה, מאבנים לומדים על בני אדם, אבל לא מבני אדם על אבנים, חוץ מזה שלא מצאנו, משום מקום לא מצאנו שהמספר לשון הרע על עצים ואבנים, איזה איסור זה לדבר על עצים ואבנים? הרב סורוצקין בספרו אוזניים לתורה, הוא עומד על כך שארץ ישראל זה לא עצים ואבנים. ארץ ישראל זה לא על טורקיה אתה יכול לדבר, על רוסיה אתה יכול לדבר, למרות שאת הכל הקדוש ברוך הוא עשה. הקדוש ברוך הוא עשה את כל העולם כולו, אז למה אסור לדבר על ארץ ישראל? הוא אומר, ארץ ישראל זה דבר חי, זה לא עצים ואבנים. ארץ ישראל, אומרים חז"ל, היא נמתחת כמו אור של צבי. ארץ ישראל מקיאה, אין לך שום ארץ שמקיאה רק את ארץ ישראל. כך כתוב, ארץ ישראל כתוב עליה בתורה בפרשת החרמות, ולא תקיע ארץ אתכם. ארץ ישראל קדושה, ארץ ישראל חיה ונושמת, היא שובטת, בשמיטה היא שובטת. הקדוש ברוך הוא מצווה להשמיט אותה. ארץ ישראל קדושה, מנשקים את הפרה, כך כתוב בגמרא מסכת כתובות. היא חיה ונושמת, חוץ מזה, שארץ ישראל היא פלטרין של מלך. כשאתה מדבר על הארמון של המלך, זה לא עצים ואבנים, אתה מדבר על המלך בעצמו. כמו שהקדוש ברוך הוא אמר למרים, לא כן עבדי משה, אומרים חז"ל, לא כן עבדי משה, משה אף על פי שאינו עבדי, עבדי אף על פי שאינו משה. כי עבד מלך מלך, כשאתה מדבר עליו, אתה מדבר עליי, כך אומר רש"י. כשאתה מדבר על ארץ ישראל, אתה מדבר עליי, אומר הקדוש ברוך הוא, זה לא לשון הרע על עצים ואבנים. אתה מדבר על הקדוש ברוך הוא, זה הארמון שלו, זה הפלטרין שלו. אז אם ככה קל וחומר הוא, אם על משה אסור לדבר, כי משה הוא עבד מלך מלך, אז ארץ ישראל שהיא הארץ של הקדוש ברוך הוא, על אחת כמה וכמה שאסור לדבר. מכאן הקל וחומר, לא על העצים ואבנים. שאלה נוספת שצריכה להישאל, אם רש"י לומד קל וחומר ממרים, כמו שמביא רש"י בשם התנחומה, דיו לבא מן הדין להיות כנידון. מה קיבלה מרים? מרים קיבלה צרעת, מרים לא מתה. מרים דיברה לשון הרע במשה וקיבלה צרעת. ומה המרגלים האלה שראו מה קרה למרים? היה להם ללמוד מוסר, לא לדבר על ארץ ישראל. כי מי שמדבר על ארץ ישראל יקבל צרעת. דיו לבא מן הדין להיות כנידון, אם אתה לומד ממנה שאתה מקבלים צרעת, גם מי שידבר על ארץ ישראל יקבל צרעת. מאיפה הם צריכים לדבר שמישהו מדבר על ארץ ישראל מקבל עונש מוות? מה פתאום עונש מוות? דבר נוסף, מצאנו שהעונש של המרגלים נמשך על פני 40 שנה. לא 40 שנה, 39 שנים. בשנה האחרונה הם לא מתו. במשך 39 שנים מתו 585,000 איש. נשאלת השאלה, למה באמת לא הקדוש ברוך הוא לא הרג אותם מיד? אם יש עונש מוות, תעניש אותם מיד. הקדוש ברוך הוא יביא עליהם מגפה, בדיוק כמו שקיבלו אותם מרגלים, לשונם יצאה תיבורם, מתו מיד, גם הם ימותו. למה הקדוש ברוך הוא משך את זה על פני 40 שנה? למה אני שואל את זה? כי אם הקדוש ברוך הוא היה הורג אותם מיד, היינו כבר היום הרבה אלפי שנים, למעלה מ-3,000 שנה, מאז שהיינו זוכים לבניין בית המקדש, ומשה רבינו היה בונה את בית המקדש, ובית המקדש היה נצחי, כי מה שמשה רבינו בנה זה נשאר לנצח, והיינו זוכים לכך. הקדוש ברוך הוא העניש אותם ומשך את העונש על פני 40 שנה.
והבקשה להרוג את עם ישראל על פני 40 שנה הייתה בקשה של משה רבינו. משה רבינו ביקש למשוך את זה על פני 40 שנה. והשאלה היא למה? למה משה רבינו ביקש במקום להעניש אותה מכה אחת ולהכניס את עם ישראל לארץ ישראל, אלה שהיו פחות מבני 20 או אלה מעל גיל 60, ביחד עם כל הנשים, כי אף אישה לא דיברה על ארץ ישראל צרה, יכניסו את כל הנשים והגברים פחות מ-20 או מעל 60, ייכנסו לארץ ישראל ויבנו את בית הבחירה. למה לא עשו את זה? למה הרגו את כולם במשך 40 שנה? כדי להבין מה הולך כאן, אנחנו צריכים טיפה להעמיק. בואו ניכנס לעניין הזה קצת יותר לעומק. בטור סימן תף קוף פי, אותו דבר בשולחן ערוך בסימן הזה, כותב הטור בשם בהג, בעל הלכות גדולות. אלו הימים שמתענים בהם מן התורה, והמתענה בהם לא יאכל ולא ישתה עד הערב. וכאן מונים את הרשימה של הימים שמתענים בהם. אנחנו, רוב הדברים שכתובים פה לא מתענים, אבל במשנה ברורה זה נקרא בשם תענית צדיקים. זה השם של זה, תענית צדיקים. בואו נקרא מה כתוב. באחד בניסן מתו בני אהרון, ראש חודש ניסן מתענים. הצדיקים שמתענים בראש חודש ניסן ממירים את זה בערב ראש חודש. באלף בניסן מתו בני אהרון, ביוד בניסן מתה מרים. בחבב בניסן מת יהושע בן נון, ביוד באייר מת אלי הכהן ושני בניו. בכ"ח מת שמואל הנביא, בכ"ג סיוון ביטלו הביקורים מלעלות לירושלים בימי ירובעם בן נבט. בכ"ה בסיוון נהרג רבי שמעון בן גמליאל ורבי ישמעאל ורבי חנינא סגן הכהנים. בכ"ז בסיוון נשרף רבי חנינא בן תרדיון וספר התורה עמו. ב-17 בתמוז נשתברו הלוחות ובטל התמיד והופקעה העיר ושרף אפוסטמוס את התורה והעמיד דמות עבודה זרה בהיכל. באחד באב מת אהרון הכהן. בתשעה באב נגזרה גזרה על אבותינו שלא ייכנסו לארץ ישראל ונחרב הבית בראשונה ובשנייה. בי"ח באב קבע נר מערבי בימי אחז, וכאן השורה שאנחנו צריכים אותה. בי"ז באלול מתו מוציאי דיבת הארץ במגפה. ב-17 בחודש אלול מתו 10 המרגלים. פוסק הטור ופוסק השולחן ערוך להלכה מתענים ביום הזה. היום הזה הוא יום של תענית. על מה ולמה? על מה מתענים? הטור ממשיך הלאה, אני רק עצרתי פה, זה ממשיך לגבי ג' תשרי, גדליה בן אחיקם, עצרתי פה כי זה מה שנוגע אלינו. שואל הבית יוסף, הוא מביא את תשובת הראש ושואל שאלה. א' כל הוא אומר בשם הראש שזה לא בי"ז באלול אלא בזין באלול. זה לא כל כך נפקמינה מבחינתנו, כי אני חושב שאנשים לא מתענים לא בי"ז ולא בזין. למי שמתענה אז חשוב שיברר מתי זה, אבל בכל אופן כותב לנו הבהג, כותב מביא התשובס הראש שזה בזין, הטור כותב שזה בי"ז. שואל מיד הבית יוסף במקום, אומר מה פתאום זה נמשך עד י"ז? הרי הם דיברו בליל תשבו, אז למה משכו אותם עד 17 בחודש אלול? למה לא הרגו אותם באותו לילה? אז כולנו יודעים מה שהגמרא אומרת, שהעונש שקיבלו המרגלים, שהלשון שלהם יצא והתערקה עד הטבור, והיו תולעים יוצאים מפיהם לטבורם וחוזר החלילה. ואומר רק ליוקר במקום, איזה מין עונש כזה, למה זה יורד עד הטבור ולא יורד על הרצפה? כי ספר יחזקאל כתוב שארץ ישראל נקראת טבור העולם. ארץ ישראל המרכז של העולם, בגלובוס היא כזאת קטנה, אבל היא מעניינת את כל העולם יותר מכל העולם. מה שקורה כאן מעסיק את כל העולם. ארץ ישראל נקראת טבור הורד, זה נקרא מרכז העולם, והיות והם דיברו על ארץ ישראל, לכן הלשון שלהם השתרבבה עד טבורם ותולעים. למה דווקא תולעת? כי תולעת אין כוחה אלא בפה, והם דיברו לשון הרע, לכן תולעים יצאו מלשונם עד טבורם. כך כתוב בגמרא במסכת סוטה. נשאלת השאלה, לכאורה הם היו צריכים למות בליל תשבו, או בתשבו בבוקר. למה משכו את המוות שלהם עד 17 בחודש אלול? כך שואל הבית יוסף, כך שואל גם הבח במקום. אומר הבית יוסף, ושמה, למה משכו להם את זה 40 יום? אומר, משכו להם, נשתרבה לשונם, ומשכו להם את זה במשך 40 יום. אומר בעל האפלואי בספרו פנים יפות, מתשעה באב עד 17 באלול יש 40 יום. נתנו להם 40 יום כדי לחזור בתשובה. שכן מצינו שהתשובה זה 40 יום. מראש חודש אלול ועד 10 בתשרי, עד י' בתשרי,
מצאת שהנביא יונה בא עוד 40 יום ונבנן פחת, אתה רואה 40 יום ירד המבול, המושג של תשובה זה 40 יום. אם ככה אומר, לכן נתנו להם 40 יום. נתנו להם מ-9 באב עד 17 באלול 40 יום כדי לחזור בתשובה. הלשון השתמכה עד הטבור, ועל פי זה 40 יום הם הסתובבו כך עם הלשון בחוץ. כך היה 40 יום. כל זה כדי שיחזרו בתשובה. שואל אבס יוסף, אני בכלל לא מבין למה מתענים. על מה תענית? ביום הזה היו צריכים לעשות יום של שמחה. דכתיב כתוב בפסוק, בעבוד רשעים רינה. רשעים כאלה שגרמו למוות של 600 אלף איש, על מה אתה מתענה? טוב שהם מתו. אז מה תענית? איזה תענית? על מה אנשים מתענים? אתה מת שמת אהרון הכהן, אתה מת שמת נדב ואביהו, אתה מת שאתה מתאבל כשיש מרים אתה צם. אבל על מה אתה מתאבל? מתו מרגלים? בעבוד רשעים רינה, כך שואל אבס יוסף. כך שואל גם הבח. אומר אבס יוסף תשובה משלו, ואומר הבח תשובה משלו. אבס יוסף אומר שאנחנו מתאבלים בגלל שלא זכו לקבל תשובה שלהם. התשובה שלהם לא התקבלה. ויות ואני, התשובה לא התקבלה, אנחנו מצטערים שהם לא זכו לכפרה. דברי אבס יוסף. כותב הבח, הסיבה שאנחנו מתענים זה לא בגלל שהתשובה שלהם לא התקבלה. אנחנו מתאבלים שיהיה זה סימן לדורות שישימו לליבם האבון הגדול ששמעו לכל רשעים ולא יחזרו עוד לעשות כמעשה הרשעים. הסיבה שאנחנו מתאבלים זה לא בגלל מות הרשעים, כדי שאנחנו מתענים כדי לזכור מה קרה מאותם אנשים שדיברו לשון הרע, אותם אנשים שדיברו כנגד הקדוש ברוך הוא, כדי שאנחנו נלמד מזה, על זה אנחנו מתאבלים. לאחר ההקדמה הזאת אנחנו רוצים ללכת לנדבך נוסף. על פי זה לחאורה משמע, על פי מה שכותב אבס יוסף, שהם רשעים גמורים. כותב אבס יוסף, היינו צריכים לעשות חגיגה ועבוד רשו עם רינו. הרמו בשולחון אורוך מביא שלה, שהשלה הקדוש אומר מתענים ב-17 בחודש אלול, כי אותם מרגלים מתו, והמרגלים צדיקים היו. המרגלים היו צדיקים, ולכן אנחנו מתענים. כך מביא עמוגן אברום בשם השלה. רבותיי, ישנה גמרא במסכת מגילה בדף חג עמוד ב'. אומרת הגמרא, כל דבר שבקדושה צריך עשרה. כל דבר שבקדושה. אין קוראים בתורה פחות מעשרה, אין מפטירים בנביא פחות מעשרה, אין כהנים לא נושאים את כפיהם אם אין עשרה. וכך מביאים חז"ל, אין ברכת חתנים פחות מעשרה, אין דבר שבקדושה פחות מעשרה. מאיפה לומדים את זה? אומרת הגמרא, דכתיב ונקדשתי בתוך בני ישראל. ונקדשתי בתוך בני ישראל. אז מי אמר לך זה בעשרה? אולי כתוב בני ישראל, הכוונה לשתיים. אומרת הגמרא, לא, דעתיה תוך. כתוב כאן, ונקדשתי בתוך בני ישראל, וכתיבתם, היבדלו מתוך העדה, מתוך העדה. מה זה מתוך העדה? איפה כתוב הפסוק הזה? איפה? אצל קורח. אז אם כתוב אצל קורח הפסוק הזה, מזה אתה לומד שצריך עשרה. איפה כתוב שצריך עשרה? אצל קורח היו 250. אז איך אתה לומד מהפסוק הזה? אומרת הגמרא, ולומדים עדה עדה. כתוב אצל קורח ייבדלו מתוך העדה, וכתוב אצל המרגלים, עד מתי לעדה הרעה הזאת? ובמרגלים ודאי היה רק 10. למה? כי היה 12 מרגלים, 2 מהם דיברו שבח על ארץ ישראל, ורק 10 דיברו לא טוב. אז איך לומדים את זה? לומדים את זה ונקדשתי בתוך, תוך לומדים מקורח, ועדה עדה לומדים ממרגלים. יוצא שלומדים מהמרגלים, שהיו 10, מהם בסוף לומדים שאין דבר שבקדושה פחות מ10. אז מאיפה לומדים את זה? לומדים שאין דבר שבקדושה פחות מ10, מהמרגלים. אותה גמרא תמצאו בסנהדרין. עכשיו אתם מסיימים סנהדרין בעזר השם. סנהדרין ע"ד דנה הגמרא לגבי מצוות קידוש השם. אדם מצווה למסור את הנפש על ג' עבירות חמורות, עבודה זרה, גילוי שפיכות דמים. ובשעת הגזירה, כשיש גזירת שמד, הוא מצווה למסור את הנפש גם על ארקתא דמסנה. הוא צריך למסור את הנפש גם על שרוכים, על שרוכי נעליים. אומרת הגמרא, אבל זה דווקא בפרסיה. שואלת הגמרא, ואם היה 9 יהודים ונוכרי אחד, האם צריך למסור את הנפש או לא? אומרת הגמרא, לא. רק אם יש 10, דכתיב ונקדשתי בתוך בני ישראל.
שואלת הגמרא, מי אמר לך שבני ישראל צריך עשרה? אומרת הגמרא, דעת יתוך תוך מהדת קורח. אומרת הגמרא, את יתוך תוך מהדת קורח, ואת יעדה עדה מהמרגלים. יוצא שמהמרגלים לומדים שצריך למסור נפש על קידוש השם, זה דווקא בעשרה. בא רבנו בחיה בפרשת סמואר, הוא אומר, חס וחלילה, אנחנו נלמד מהמרגלים שצריך למסור את הנפש על קידוש השם מהמרגלים? חס וחלילה. כתוב תוך תוך, לומדים תוך תוך מאחי יוסף. כתוב אצל אחי יוסף, שהם באו וישבור לשבור בתוך הבאים, שם כתוב שהם באו לשבור בתוך כל אלה שירדו למצרים, ואחי יוסף ירדו עשרה לשבור אוכל. בנימין נשאר בארץ ישראל ויוסף היה מלך, שם כתוב שהם באו לשבור בתוך הבאים, ואת יתוך תוך מאחי יוסף. כך כותב רבינו בחיה בפרש הסמר. טוב, רבותיי, בואו נלך הלאה ונציב שאלה נפלאה. השאלה הזאת מופיעה בספר של הגאון רב מוישה פיינשטיין, בספר איגרוס מוישה, באורח חיים חלק א' סימן חב ג'. נשאל רב מוישה פיינשטיין שאלה, והשאלה היא, האם מותר בשעת הדחק לצרף מחללי שבתות למניין? בשעת הדחק, הוא לא כותב כמה יש, אם יש שמונה ומצרפים שתיים, או שיש שש ומצרפים ארבע, או שיש ארבע שומרי תורה ומצרפים שש. הוא נשאל האם בשעת הדחק אפשר לצרף מחללי שבת למניין. הוא לא מדבר על לעלות לתורה, הוא מדבר לצרף למניין, האם אפשר או לא. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברי. מה התשובה שלכם? מה? כולם מסכימים? מי? כולם מסכימים שכן? מה? לא כולם. למה אתה אומר שלא? למה שכן אתה אומר? מה? אני הבאתי תשובה של משה פיינשטיין. משה פיינשטיין שואל, ולכן אני שואל, מה אתם אומרים? לפני שאני שומע מה הוא אומר. נשמע מה אומרת דאז בלבטים, לפני רב משה פיינשטיין. מה אומר ההיגיון? אפשר לצרף או אי אפשר לצרף? מחללי שבת בפרסיה. בעיה? בפרסיה אסור. אסור. כולם מסכימים שאסור? לא. מה? הוא יהודי. ולכן, אז מה? אבל לצרף אותו למניין אי אפשר. כי הוא לא אפשר לצרף מחללי שבת למניין. מה צרף אותו למניין בשבת? אתה מצרף אותו למניין שהוא אומר, אני לא מאמין בשבת. אז מה אתה מצרף אותו בשבת למניין? זאת שאלתו של רב מוישה פיינשטיין, ואומר רב מוישה פיינשטיין, מצרפים אותם למניין. אבל בלעדיו אפשר לעשות קדיש. אז אין קדיש. אז אין קדיש. מה אתה עושה אם אתה גר באי ואין לך עשרה, אתם גרים רק ארבע? אז אין קדיש. ואם יש לך שבת זכור, אז אתה הולך למקום שיש שם עשרה יהודים. ואם יש קריאת מגילה, אתה הולך למקום שיש עשרה יהודים. הבעיה של מניין זה לא התחדש עכשיו ב-2010. זה דברים שרבותינו מדברים בהם מקדמה דנה. אם אין מניין, אין מניין, אז אין קדיש. אם אסור, אז אסור. מה אתה עושה אם אין לך רק חמישה שומרי שבת? אז אין קדיש. טוב, אומר רב מוישה פיינשטיין, מותר לצרף אותם למניין. דעתו. דעתו, ודאי שדעתו. אני לא יודע. יש פה מחוץ לבית מדרש שיש תחנה של מוץ, הם עונים בין 8:15 ל-8:40. אני לא יודע, אני לא איש הלכה, בקושי איש אגדה. אומר הגאון רב מוישה פיינשטיין, מותר לצרף אותם למניין. מה הראיה? יש לו ראיה. מאיפה מביאים חז"ל שכדי לעשות מניין צריך עשרה? מאיפה לומדים חז"ל? גמרא מסכת מגילה, איתה פתחנו. אין עושים כפיים פחות מעשרה, אין קדיש פחות מעשרה, אין אומרים אלוקינו, אין ברכת חתנים, הכל בעשרה, מאיפה לומדים? ונקדשתי בתוך בני ישראל, ואת יתוך תוך מעדת קורח, ואת יעדה עדה ממרגלים. מה, מרגלים היו עשרה,
אף כאן ונקדשתי זה עשרה. אומר רב משה פיינשטיין, ומי היו המרגלים? כופרים בעיקר. אז אם אתה מצרף כופרים בעיקר למניין, המרגלים, ממן זה אתה מביא ראיה שאפשר לעשות מניין רק בעשרה, זה מהמרגלים. המרגלים כופרים בעיקר, אז אם הם לומדים, אז ודאי שמצרפים אותם. כך כותב רב משה פיינשטיין, אור החיים, חלק א', סימן חב ג'. אבל אתה יכול ללמוד את זה גם עדה שזה עשר מתוך תור של אחי יוסף. כן, אבל לומדים עשרה. אבל בלי ללמוד מזה. אבל שתי הראיות, אחד זה מקורח. קורח גם כן לא... זה לא סיפור הצלחה. וחוץ מזה, לומדים את זה גם מהדס המרגלים, משני המקורות האלה. הרב, אני מסכים איתך, אבל יש כתובת. אור החיים, חלק א', סימן חב ג', אם תיבת אור כתובת, לא שיניתי שום דבר. אין לו אימייל רק, הכל כתוב שם. טוב, בחלק ג', רב משה פיינשטיין, חלק ג', אור החיים, סימן י' נותן לך גם שם כתובת. בא יהודי, שאני לא יודע מי הוא, ושואל את הגאון רב משה פיינשטיין שאלה, ואת השאלה לא כתוב שם, כי הוא כותב לו, לכבוד רב קהילת בית אהרון בפלדוש רבי מאיר כהן שליטה, אפתח חיבורי בתרישת שלומך הטוב, ומתחיל בהתקפה. ממה שהוא כותב שם, אתה מבין מה היה הטענה של אותו יהודי, על מה הוא בא ומה הוא טען, זה אתה לומד מאותו דבר שהוא כתב, ומזה אתה מבין, זה היסוד שהוא כותב שמה, להסביר מה אותו יהודי כתב ומה ענה לו הגאון רב משה פיינשטיין. אנחנו רוצים להיכנס לזה. אותו יהודי בא ושאל את רב משה פיינשטיין שאלה, וכנראה, אני אומר כנראה, כי אין שם את השאלות שלו. מהתשובות אני מבין את השאלה. הוא בא ושואל אותו, איך אתה בא ומוכיח שמאותם עשרה של מרגלים שהם היו כופרים, אולי מביאים ראיה כשאחרי שהם חזרו בתשובה, הרי כתוב בפסוק בספר דברים, ותשובו ותבכו, אומרים חדל שהם חזרו בתשובה, אולי הראיה מהמרגלים אחרי שהם חזרו בתשובה, כך הוא שואל, ואוי, הרי קבעו תענית הפטירתם של המרגלים, סימן שהם צדיקים, כך שואל אותו רב בפלדבוש, שואל את הגאון רב משה פיינשטיין, הגאון רב משה פיינשטיין, משחיז את עטו ולוקח את העט שלו ואומר לו, תשמע אדוני, חז"ל אומרים תוך תוך ועדה עדה ממרגלים. ממתי? איפה כתוב שמה מרגלים? הלשון של הפסוק הוא הרי איך לומדים? לומדים עד מתי לעדה הרעה הזאת. מה זה העדה הרעה הזאת? העדה הרעה הזאת בזמן הרוע שלהם, לא בזמן התשובה שלהם. לומדים כמי שהיו עדו רוע הזאת, כשהם היו רעים מהם לומדים. זה היסוד שלומדים מהם. אז מה אתה מספר לי? וחוץ מזה הוא אומר, מה אתה מביא ראייה ממה שהשולחן ערוך פוסק שב-17 באלול מתנים? אדרבה, תסתכל בבית יוסף, היו צריכים לעשות יום חג בעבוד רשעים רינה, הוא קורא להם רשעים. אומר רב משה פיינשטיין, וזה המשפט שאני רוצה לקחת ממנו, אתה מדבר על אנשים שהרימו יד ואמרו כי חזק הוא ממנו, הוא יותר חזק, הפריונים האלה, אחימן ששי ותלמה יותר חזקים מהקדוש ברוך הוא. אתה יודע מה היו האנשים האלה? הוא כותב, כפרו בעצמם ביכולת הקדוש ברוך הוא, שהוא מינוס וכפירה בתוירו, וגם הסיתו והדיחו את ישראל לכפור ביכולת הקדוש ברוך הוא. הם לא רק היו כופרים, הם מסיתים ומדיחים, ומהם מצרפים למניין. אז מה אתה מספר לי שאי אפשר לצרף למניין מחלל שבת? מחלל שבת הוא לא מסית ומדיע, ודאי שאפשר לצרף אותו למניין. עד כאן דברי הגאון רב משה פיינשטיין בתשובה ארוכה, מי שיסתכל שם בפנים, חלק ג' סימן י' עם כתובת, עם תיבת דואר, הכל בפנים. בשמחה, אתה נותן לי אפשרות לנשום. כן.
שמה? שהשם מתקדש בהסכמה של גויים, לא גויים, לא, אני אומר שהרי מוישה פיינשטיין אומר שאם יש לך, אם יש לך מניין, ניקח כדוגמה שישה יהודים שומרי תורה ומצוות ושומרי שבת וארבעה מחללי שבת, ניתן לצרף אותם בשעת הדחק. אתה לא קורא להם לכתחילה, אבל נקלעת למצב שיש לך שישה ויש לך ארבעה שיושבים בחוץ במסעדה, משחקים שש וש, אתה יכול להגיד, חבר'ה, בואו כנסו עכשיו לתפילה, תתפללו מנחה ביחד איתנו. הם מחללי שבת בפרסיה. בכיפור הם באים. בכיפור הם באים. הם באים בכיפור. בכיפור הם באים. למה הם באים? בגלל ההורים שלהם, בגלל האמונה, אני לא יודע. כיפור הם באים. שבת הם מחללים. לא יודע. הוא חושב שנקדשתי בתוך נטרן בקשור המרגלים, זה לא? לא יודע אם זה הוא מתכוון. ומוישה פיינשטיין כותב בספר שלו, שאם יש לך מחלל שבת בפרסיה ונתקעת בלי מניין, אתה יכול לצרף אותם למניין. זה כותב הגאון רבי מוישה פיינשטיין. הוא מביא ראיה שהגמרא הרי לומדת את כל עניין המניין, היא לומדת ממרגלים. אם היא לומדת ממרגלים, המרגלים היו כופרים בעיקר, ואף על פי כן צירפו אותם. מחללי שבת בפרסיה הם לא כופרים בעיקר. או שהוא למד שמחללי שבת בפרסיה בגלל שהם תינוקות שנשבו, והם תינוקות שנשבו, אז עם אלה הם לא מחללים שבת בלהכיס, הם מחללים שבת כי הם גדלו שם בנבדה או באלסקה או אני לא יודע איפה, ומי לכאן אומר, כאן הם היו כופרים בעיקר והם צרפים אותם. עלייה לתורה לא, הוא לא שואל, לא נשאל עלייה לתורה, אני לא מאמין שנותנים להם עלייה לתורה. אסור לתת להם. מי שנוסע בשבת אסור לתת לו עלייה. טוב, אבל אני לא פוסק, אמרתי לכם, יש פה רבנים בזה, אני לא פוסק. בכל אופן, זה מה שכתוב, עד כאן דברי הגאון רבי מוישה פיינשטיין, ואנחנו רוצים עם זה ללכת הלאה. בא כאן רבי מוישה פיינשטיין וכותב חידוש עצום. תמיד היה קשה לי, מוישה רבינו שתמיד מלמד זכות על עם ישראל, בחטא העגל, במסעבים, במסוינינים, משה רבינו תמיד נושא דגל הרחמים על עם ישראל. בחטא המרגלים לא מופיע בקשה אחת שהקדוש ברוך הוא, משה מבקש מהקדוש ברוך הוא, שימחה להם על מה שהם דיברו. פעם אחת לא. תנסה, משה רבינו לא מדבר. הבקשה היחידה שמשה רבינו מבקש מהקדוש ברוך הוא, לא לחסל אותם בבת אחת. לפרוץ את האונס על פני 40 שנה. הוא לא מבקש, ריבונו של עולם, אל תהרוג אותם. הוא לא מבקש. תמיד היה קשה לי, איפה מוישה רבינו? איפה מוישה רבינו? אומר לנו כאן רבי מוישה פיינשטיין חידוש, אין טוענים למסית ומדיח. אם אתה טוען שהם מסיתים ומדיחים, אומרת הגמרא, לא טוענים למסית ומדיח. חז"ל לומדים את זה מהנחש. כשהנחש הדיח את חווה לעבור, הקדוש ברוך הוא לא שאל אותו, תגיד לי, למה עשית את זה? שואלים חז"ל, למה לא שאלו את הנחש? הוא שאל את חווה, למה? למה הוא לא שאל את הנחש? אומרים חז"ל, הוא היה מסית ומדיח, הם טוענים למסית ומדיח. אז כבר יש לנו תירוץ, למה מוישה רבינו לא לימד עליהם זכות, ולמה הם מתו. אם הכוונה למסיתים ומדיחים, אז זה לא לושנורא. מדובר כאן על מסית ומדיח. מסית ומדיח זה הלוכה אחרת לגמרי. בא כלי יוקר בפרשס דבורים, והוא אומר, תשמע אדוני, זה גם לא לושנורא. מה שהמרגלים עשו כאן, הם גרמו לעם ישראל לאבד את האמונה בקדוש ברוך הוא. אומר מוישה רבינו לכלל ישראל בספר דברים, ובדובור הזה אינכם מאמינים בהשם אלוקיכם, המוציא אתכם מארץ מצרים? אומר ליוקור, מה זהו בדבר הזה אינכם מאמינים? הוידו אסבלדים כמאה עדים דמו, הם מעידים עכשיו. אומר מוישה רבינו, גרמתם להם שיש להם חוסר אמונה. אומר מוישה, ובדובור הזה אינכם מאמינים, גם בי יתענף השם בגללכם למור, גם אתה לא תבוא שמה. שואל הקליוקור, גם בי יתענף השם למור? גם בי? מוישה רבינו מת בגלל המרגלים? מוישה רבינו מת בגלל חטא מי מריבו? מה הוא אומר גם בי יתענף השם למור? אומר הקליוקור פשוט מאוד, אמר להם משה, רבותיי, אם עם ישראל היה מאמינים, הקדוש ברוך הוא לא היה אומר לי לדבר אל הסלע. כל מה שהקדוש ברוך הוא אמר לי לדבר אל הסלע זה כדי לחזק מחדש את האמונה של כלל ישראל בקדוש ברוך הוא. למה היו צריכים לחזק את האמונה? כי המרגלים עקרו מהם את האמונה.
אמר לי הקדוש ברוך הוא, אתה תדבר אל הסלע ולא תקה כדי לחזק את האמונה. אני במקום זה לא דיברתי אלא הקטי. אמר לי הקדוש ברוך הוא, אתה לא תיכנס לארץ ישראל. יוצא שזה בגללכם. למה בגללכם? כי אם הייתם מאמינים, אז הקדוש ברוך הוא לא היה תובע אותי. חוץ מזה, אם הייתם, לא הייתם מדברים לשון הרע על ארץ ישראל, היינו כבר נכנסים לארץ ישראל. אם היינו נכנסים לארץ ישראל, אז לא היה ניסיון של מי מריבה. אם לא היה ניסיון של מי מריבה, הייתי חי. כל מה שאני מת זה בגלל שהיה ניסיון של חטא מריבה. כך כותב הקריוקו בפרשת סדום. על פי הדברים האלה, עוד נדבך אחד. בא ספורנו בפרשת סדום ושואל, למה באמת התשובה שלהם לא התקבלה? למה? הרי כתוב, ותשובו ותבכו. עם ישראל בכה באותו לילה, שבו בתשובה. למה לא התקבלה התשובה? אומרת התורה, ולא שמע השם בקולכם, שואל הספורנו, ולמה לא? יהודי רוצה לחזור בתשובה, ותשובו ותבכו, שבו, בכו, שערי דמעות לא ננעלו. שואל הספורנו, שערי דמעות לא ננעלו, שבו בתשובה, והקדוש ברוך הוא לא שמע בקולם. כולם מתו, כל ה-600,000. למה לא עוזרת תשובה? שואל הספורנו. אומר הספורנו, היה כאן אבון של חילול השם, ועל אבון של חילול השם לא מועילה תשובה. גמורה במסכת יומה בדף פיוו, אומרת הגמורה, שואל רבי מתיה בן חרש את רבי לזר בן עזריה ברומי, שמעת ארבעה חילוקי כפרה שהיה רבי שמואל דורש, אומר שלוי שוהם ותשובו עם כל איכות ואיכות. עבר אדם על מצוות עשה ועשה תשובה, מוכלים לו מיד. רחמנא ליצלן, אדם ביטל מצוות הנחת תפילין ועשה תשובה, מוכלים לו מיד. עבר אדם על לא יססה, הוא התגלח בתער, עשה תשובה, תשובה תולה ויום הכיפורים מכפר. עבר אדם על ארבע מיתוס בסדין, על קריצס ועושה תשובה, תשובה ויום הכיפורים תולים וייסורים מחפרים, שנאמר ופקדתי בשבט פשעם ובנגעים אבונם. אבל מי שיש בידו חילול השם, אין כוח לו בתשובה לתלות ולא ביום הכיפורים לחפר ולא בייסורים למרק, אלא כולם תולים ומיתה ממרקת, שנאמר ונגלו באוזני השם צבוקויס, אם יכופרו ואין הזה לכם עד תמותון. אין בכל ייסור אוילום הזה, אין כדי לחפר על חילול השם. כדי לחפר על חילול השם צריכים לעבור את האיסורים שיש במוות. זה מחפר על אובן של חילול השם. אומרת הגמורה בקידושין דף מם, אומרת המשנה באובס, איך עוד שויגג ואיך עוד מייזית בחילול השם. אין בלי כוונה. בחילול השם אין בלי כוונה. אדם נמצא בבית הכנסת הגדול בתל אביב, הוא החזן הראשי, פתאום ניגון של כל נדרי, יצא לו ניגון של אחד דודי, אין בלי כוונה. אין דבר כזה. אתה נציג של הקדוש ברוך הוא, אין בלי כוונה. אין שוגג בחילול השם. אומרת הגמורה במסכת קידושין דף מם, לא רק שאין שוגג, גם אין מקיפין על חילול השם, אין תרשום. כל עבירה אתה יכול להגיד תרשום ריבונו של עולם. תרשום, אני אחזור בתשובה באלול. אין הקפה על חילול השם, נפרעים ממנו מיד על המקום. כך אומרת הגמורה. כותב אייל קושימויני בספר יחזקאל, הקדוש ברוך הוא מחל על אבוידי זורה בציני, ולא מחל על חילול השם. אבוידי זורה בציני, מולחלים, אומר אייל קושימויני. חילול השם אין לו מחילה. למה? מה יש בחילול השם הזה? רבותיי, בואו נתחיל עכשיו מערכה. להסביר מה הולך כאן, מה מונח ביסוד הזה. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הסחתי דעת ממקודם, לא חשבתי שאני אשתה. טוב רבותיי, אנחנו רוצים להתקדם טיפה. היסוד של חילול השם מופיע בברייתא האחרונה של מסכת אבות. הברייתא האחרונה של מסכת אבות, אומרים חז"ל, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו לא ברא אלא לכבודו, שנאמר פסוק בספר ישעיהו, כל הנקרא בשמי לכבודי בריאתי ויצרתי ועשיתי. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו למטרה אחת, לריבוי כבוד שמיים. זאת המטרה שהוא ברא אותנו.
אנחנו אומרים את זה כל יום בקדושה דסידרתא. ברוך הוא אלוקינו שבראנו לכבודו. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו מטרה אחת, שנרבה בכבודו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו אומרים את זה כל יום בברכת יוצר אור. טוב יצר, כבוד לשמו. הקדוש ברוך הוא ברא את כל היצירה הזאת למען מטרה אחת, שנביא כבוד לקדוש ברוך הוא. אם ככה יוצא שכל נברא יש לו תפקיד, התפקיד שלו לגרום לריבוי כבוד שמיים, זה התפקיד שלו. אם ככה נוכל בעזרת השם להבין, ירושלמי שמופיע במסכת בבא מציעא בפרק ב' פרק אלו מציאות הלכה ה', אותו דבר תמצאו במדרש רבה, דברים רבה בפרשה ג', בקצת שינויי לשון, אבל אותו רעיון. אין מצווה יותר חשובה מאשר לימוד תורה. אומר הירושלמי, כל חפציך לא ישבו בה. אומר הגאון מווילנה, מילה אחת של לימוד תורה כנגד כל תרי"ג מצוות. אדם יושב וקורא בתורה פסוק, אומר מילה כנגד כל תרי"ג מצוות. אנחנו אומרים את זה כל בוקר במשנה במסכת פאה. ותלמוד תורה כנגד כולם. זה השיא, תלמוד תורה. זה השיא שבן אדם מצווה לעשות, זה השיא שיש לבן אדם אפשרות לקיים מצווה של תלמוד תורה. כאשר מונח על כף המאזניים תלמוד תורה מול חילול השם, או תלמוד תורה מול קידוש השם, בא ירושלמי ומחדש חידוש. ישנו שם חידוש אחד קל וחידוש אחד אדיר, שאני לא מוצא לו מנוחה. הירושלמי מביא סיפור, אמרתי לכם, בבא מציעא פרק ב', פרק אלו מציאות, מופיע, המדרש הזה מופיע בצורה שונה בדברים רבה בפרשה ג'. רבי שמעון בן שטח היה פשטני. רבי שמעון בן שטח, נשיא ישראל, היה עובד בפשטן. פשטן, אין לך עבודה יותר קשה למלאכת האדם בעבודת האדמה כמו פשטן. זאת העבודה הכי קשה והכי מפרכת שישנה בעבודת החקלאות. הוא עבד בפשטן, באו אליו התלמידים, אמרו לו, רבי, זה לא מתאים, אתה עובד קשה מדי. בוא נקל עליך, נקנה לך חמור, אתה תעשה הובלות. יותר קל, תיקח חמור, נרתום לזה עגלה, נעשה לך שמשייה מלמעלה, תעשה לך אוהל כזה איפה שאתה יושב, תשב, לא יהיה לך זה, ברוך השם, אתה תעשה הובלות, לא יהיה לך קשה מדי. אמר להם, בסדר גמור, תקנו חמור בבקשה. הלכו לקנות חמור, חיפשו בעיתונים חמור יד ראשונה מרופא בלי הרבה קילומטראז', מצאו חמור. ישמעאלי אחד מוכר חמור אקסטרה, ברוך השם, לא עשה הרבה קילומטראז', חמור צעיר ורענן. הלכו לבדוק אותו, מצאו את החמור, בדקו אותו מכל הגונים, לקחו אותו לממ"מ, בדקו מנוע, הכל בסדר, הכל פלאגים, פלטינות, הכל עובד. החליטו קונים אותו. היה בעיה שהחמור שהם קנו היה מלוכלך, מלוכלך. כנראה שהישמעאלי הזה היה עובד איתו במקומות שיש הרבה בוץ. הוא היה עובד בתוך הבוץ, הרגליים עם בוץ, הגוף עם בוץ, הכל היה מלוכלך עם בוץ. באו לישמעאלי, אמרו לו, תשמע, ככה מוכרים אוטו? לא שמוכרים אוטו, עושים לו פוליש, עושים לו וקס, עושים לו דברים יפים, שמים לו בושם עם כזה ציור של בננה או משהו, יש דברים יפים. מה עצרת לנו? חמור מלא דפקטים, מלא סירחון. אמר, בוטי, כמה עולה ניקיון של חמור? 20 שקל, אתם לא צריכים ניקוי פנימי, רק חיצוני. 20 שקל, כמה עולה? 20. תורידו מהחשבון, 10,000 שקל, תורידו 20 שקל ניקוי אוטו. נתנו לו כסף, 9,980 שקל, קנו החמור. נו, מה עושים עכשיו? החמור מלוכלך? לוקחים אותו פה, בכניסה לבני ברק, תחנת דלק, יש כאלה שמסתובבים, הכניסו אותו על המסלול, שמו עליו שפריץ ווקס, והחמור נוסע, הוא לא צריך ללכת אפילו, עושים לו רוח מלמעלה, יוצא אחרי 3 דקות מאחורי הצד השני, חמור חדש! הם אפילו לא ידעו שהוא לבן, חנו אותו בתור שחור. יצא אחרי ניקיון חמור לבן! מסתכלים על העוקף של החמור, רואים שעל העוקף מהחמור מקדימה יש אבן! מבריק לו, פה יש לו כזה חתיכת אור, שתגן עליו מפני הזבובים, וכאן מקדימה יש לו כאן אבן! הם מסתכלים, אחד אומר, עזוב, זה סתם, זה כמו הנעל ששמים על האקזוז. זה לא משהו רציני. זה נראה לי אבן. עולים על החמור, הולכים לצורף.
באים עם החמור לצורף, אומר, קרבה, מה אתם רוצים? אומר, תשמע, הבאנו לך תכשיט, אבל הוא גדול מדי בשביל החנות. בוא, תצא החוצה. הוא יוצא עם הלופו, מסתכל על זה, אומר, חבר'ה, מיליון דולר אני משלם על האבן עכשיו. זה עסקה, קנו חמור ב10,000 שקל, עכשיו הוא שווה מיליון. רצו חזרה לרבי שמעון משטח, אמרו לו, רבי, התעשרת, ברכת השם היא תעשיר, ברוך השם. חשבת, אתה תהיה במקום חקלאי, בפשטני, תעבור להובלות. גמרנו. מהיום אתה יושב בכולל, ראש שקט, ידליקו מזגן בלי 10 שקל כל רבע שעה, תשב רגוע. יופי, התעשרת. כך אמרו לו. שואל אותם, רבי שמעון בן שטח, תגידו, הגוי יודע שיש שם אבן? תגיד, אם היה יודע, מוכר את זה ב10,000 שקל. מה אתה חושב? אמר להם, אם הוא לא יודע, תלכו ותחזירו לו את זה. אמרו לו, רבי, אתה לימדת אותנו. גזל הגוי אסור, טעות הגוי מותרת. אתה לימדת אותנו. אמר להם, כלום רבי שמעון בן שטח רוצה להעשיר? מה אתם חושבים, שאני רוצה להיות מיליונר? שמעון בן שטח אינו חפץ להתעשר. שמעון בן שטח רוצה להחזיר אבידה לבעליה. תלכו ותחזירו לו את האבידה. החזירו לו את האבידה, והגוי קיבל אבידה, הסתכל, אומר, מיליון דולר. ברוך אלוקי שמעון בן שטח. זה מה שהוא אמר. רבותיי, מה יש על כף המאזניים? על כף המאזניים מונח רבי שמעון בן שטח, עובד בהובלות. רבי שמעון בן שטח 5 שעות ביום מוביל סחורה ממקום למקום. רבי שמעון בן שטח יושב בשמש קופחת על הראש, או רבי שמעון בן שטח יושב על סטנדר ויושב ולומד עוד 5 שעות ביום בתוך מזגן. יושב ולומד ומתייגע בתורה. מה מונח על כף המאזניים? על כף המאזניים חמור שיגיד ברוך אלוקי שמעון בן שטח, או התורה של רבי שמעון בן שטח. אומר להם רבי שמעון בן שטח, אני לא רוצה את זה. יותר חשוב לי שגוי יגיד ברוך אלוקי היהודים. זה יותר חשוב לי מהכל. למה? כי ברוך הוא אלוקינו שבראנו לכבודו. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו שנביא לו כבוד. יצא כבוד מגוי שיגיד ברוך אלוקי היהודים. זה מה שאני רוצה. הלכו והחזירו את האבן ואמר הגוי ברוך אלוקי שמעון בן שטח. זה שווה כנגד הכל. למה? כי טוב יצר כבוד לשמו. כל היצירה כדי להביא לו כבוד. ואם גוי יגיד, שווה לרבי שמעון בן שטח. זה דבר נפלא. עד כאן אני עוד יכול להבין. הגמרא הבאה מוציאה אותי מהשלווה. יש שם בגמרא בירושלמי עוד סיפור. במדרש בדבור עם רבו זה לא מופיע. בירושלמי מופיע עוד סיפור. היה אדם אחד, קראו לו רבי שמואל בן סוסרטי. זה השם שלו. רבי שמואל בן סוסרטי הולך ברחוב ומוצא ארגז של תכשיטים, תכשיטים של המלכה. מאיפה הוא יודע שזה מלכה? הוא מצא שם כתר, שרוס ביהלומים, הוא מצא תכשיטים שלא רואים בבית נורמלי. הוא הבין שזה משהו של המלכה, זה לא שלו. הוא מסתכל, מבין שזה המלכה, גם יש חותמת של המלכות על זה. לוקח את זה הביתה. המלכה חוזרת הביתה, היא הייתה בדרך הביתה בתוך כרכרה, והיה שם ארגז עם התכשיטים, כנראה שזה שרחב על הסוס עם הכרכרה נסע על כמה במפרים כאלה שיש היום ברחובות, וכנראה קפץ הבמפר וקפץ הקופסה החוצה. רבי שמעון מסוסרטי מוצא את התכשיטים, הולך הביתה, שם אותם בבית. למחרת הוא רואה שלטים בכל העיתונים, פרס מיליון דולר למוצא קופסת התכשיטים של המלכה. ומתחת לזה 30 יום מי שיחזיר את זה יקבל מיליון דולר. ומתחת לזה יש כוכבית קטנה. ומי שלא יחזיר עד 30 יום, מתאריך זה וזה, אם ימצא בידו הקופסה של התכשיטים, מפרידים לו את הראש מהגוף. זהו. אחד דתו למות. כוכבית. יופי. רבי שמעון מסוטטי יש לו ביד מיליון דולר. הולך עכשיו למלכה, אומר, מצאתי את זה, מקבל מיליון דולר. בעוד 30 יום מורידים הראש. נו, חלפו להם 30 יום ביף, אף אחד לא מוצא, עכשיו משתנה המודעות.
החל מתאריך זה וזה, כוחות הצבא יעברו בית בית לעשות חיפוש איפה תכשיטי המלכה, מי שימצא התכשיטים בידו, אחר דתו למות. עכשיו בלי כוכביות, עכשיו מודעות גדולות, אז הערה חמורה. רמקולים עוברים בכבישים, מודיעים לכולם, עוד 24 שעות לתחילת החיפוש. רבי שמעון מסרוטטי יושב על הכיסא, מסתכל למטה ממכריז, הולך הלאה. חולף עוד שבוע, החיילים מתחילים לחפש, עוד שבוע הוא נותן למלכה שיעלו לה קצת על לחץ דם, נותן לה שתהיה קצת תעלה המתח. אחרי שבועיים שלוש שכבר מחפשים החיילים, מכניס את זה בתוך מזוודה עם גלגלים והולך לארמון. הוא מגיע לארמון, יושב שם זקיף, אומר לו, כן, מה רצית? הוא אומר, מצאתי את התכשיטים. נותן בזמזם, אומר, תכשיטים הגיעו. יופי, מכניסים אותו אחר כבוד, ישר למלכה. פותח את המזוודה, באמת, כל התכשיטים בפנים. שואלת אותו המלכה, סליחה אדוני, אתה היית פה בחודשיים האחרונים? כן, הוא אומר. כבודו שומע טוב או עם מכשיר? שומע טוב, הוא אומר לו. כבודו שמע טוב את ההודעה שאנחנו 30 יום נותנים מיליון דולר ואחרי זה אנחנו מפרידים למוצא את הראש מהגוף? שמעתי את ההודעה. כבודו שמע את ההודעה, ראה את המודעות, אומר כן, ראיתי מול הבית, יש לי לוח מודעות גדול. צהוב, זוהר, הכל ראיתי. ראית הכל, אז למה לא החזרת? שואלת המלכה. אומר לרבי שמואל בן סוטרטי, אומר לגברת, אני לא צריך כסף ואני לא מפחד ממך. לא צריך כסף, לא מפחד. את יודעת למה החזרתי את זה? כי הקדוש ברוך הוא ציווה עלינו להחזיר אבידה. אז אם הייתי מחזיר את זה לפני 30 יום, היית חושבת שאני רוצה כסף. ואם אתה חושבת, אני מחזיר את זה עכשיו, כי אני פוחד ממך. לא רוצה כסף ולא פוחד ממך. החזרתי לך את זה שתדעי שהאלוקים שלי ציווה להחזיר אבידה. אמרה המלכה, ברוך אלוקי היהודים. בראבו. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. ואם המלכה תגיד לו, אני מאוד מעריכה אותך, ומוציאה מיד כדור ונותנת יריעה, או נותנת צלצול בזמזם ונכנס לתליין, אומרת, בבקשה, תפריד לו את הראש מהגוף. אז איזה ברוך אלוקי היהודים? ברוך המקדש שמו ברבים. מותר לך לעשות את זה בכלל? עם מי אתה משחק? על מה אתה עושה? מה אתה עושה? מותר לך? מה אתה מחזיק את זה אצלך בבית ואתה מסכם? ואם תגיד, אדוני, אני מאוד מעריכה שהחזרת אבדה להתראות, מורידה לך את הראש. מה פתאום עשית את זה? מי הרשה לך את זה? אני לא יודע להגיד לכם את התשובה. אבל דבר אחד אני כן יודע. שאם חזן מביאים את זה, הם באים ללמד אותנו משהו. רבי שמואל בן סוטרטי לימד אותנו יסוד, והיסוד הוא שכדאי למסור את הנפש כדי שגוי יגיד ברוך אלוקי היהודים. זה מה שכתוב כאן. למה? כי הקדוש ברוך הוא ברא אותנו כדי שנקדש שם שמיים. אם ככה, אני רוצה בעזר השם לעמוד על עוד יסוד אחד. ישנו פסוק שמופיע בסוף פרשת בהר. בואו נקרא אותו במהירות, נקרא את הפסוק. סוף פרשת בהר מספר את התורה על אדם אחד שמכר את עצמו לכנסייה. היה אדם אחד, בוא ניקח דוגמה, בחור בן 20, רחמנא ליצלן, אבא שלו נפטר, היה בחור טוב אבא שלו, נפטר אבל, והילד נשאר בלי פיקוח, הסבא שלו היה באמת רב קהילה חשוב במקום, והנכד היה בלי הורים, רחמנא ליצלן גדל כפרחח. הסתבך בחובות, שיחק רולטה, הסתבך בחובות, ונשאר חייב 50,000 דולר. באו אליו עולם תחתון, אמרו לו, אדוני, עד מחר, בשעה 18:00 הבאת 50,000 דולר, אתה נושם. אם לא, אנחנו מוצאים לך את האוויר מהריאות. זהו, נשאר לך עד מחר ב18:00. מאיפה הוא יביא 50,000 דולר? מאיפה? הוא יוצא מהחבורה הזאת, הולך לרחוב, רואה לוח מודעות. דרוש איש ניקיון נמרץ ודינמי לכנסייה המקומית. פרטים אצל הכומר, תנאים מצוינים למתאימים עם דיווידנדים. נו, אז יש לו כבר עבודה, הוא רץ מהר לכומר, השעה 18:00, הוא רץ מהר לכומר, עולה למעלה, דופק בדלת,
אדוני הקומר אומר לו, כן, ראיתי מודעה, אתם מחפשים מישהו שירותי ניקיון, אומר, זה אני. גם אבא שלי עבד בזה, אנחנו יש לנו הרבה ניסיון בניקיון. אני רוצה לעבוד אצלך, אני בצור מאוד, מתי שתגיד לי להיות פה חמש, אנחנו, כי היהודים קמים מאוד מוקדם בסיקים, אנחנו יודעת, אני תמיד מוכן, מתי שתגיד אני מוכן. אתה יודע לנקות, כן, אתה יודע לשאוב מים, יודע, אתה יודע לכתוב עצים, יודע. אתה יודע לנקות, הכל הוא יודע, ברוך השם. אתה יכול, יש לו אפילו המלצות. אומר לו, אין שום בעיה. תתחיל לעבוד. ממחר אתה יכול לבוא שש בבוקר. שש בבוקר יש דליים למטה, אתה לוקח, שם את זה על הכתפיים, הולך לבאר, שואב שני דליים, עולה, שם שיהיה לאנשים שבאים לכנסייה, שאלה מה ליטול ידיים. יופי. אין בעיה, אומר, אני מחר בשש פה, רבע לשש אני כבר פה. אומר לו הבחורצ'יק, אומר, תשמע, אבל יש לי בעיה. אומר, מה הבעיה? כבר עוד לא התחלת, מה כבר בעיות יש? אומר, תשמע, אני צריך ממך 50,000 דולר. 50,000 דולר על מה? אומר, תשמע, אני צריך 50,000 דולר, בשביל זה אני הולך לעבוד בכנסייה. אני צריך 50,000 דולר, אחרת מחר הורגים אותי. אני חותם לך חוזה שאני עובד אצלך 50 שנה. 50 שנה. במקום לתת לי מזכורת של 2,000 שקל בחודש, תן לי רק 1,000. ותן לי 50,000 דולר שאני אוריד מעצמי את העבריינים. טוב, אומר לה הקומר, תשמע, עכשיו הבנק סגור, מחר בבוא ב-9, תחתום חוזה שאתה עובד פה 50 שנה רצוף, קבל 50,000 דולר. הולך לישון בשקט, ברוך השם, הוריד מעצמו את העבריינים האלה, מוחרד ב-9 הוא בא, הולך עם הקומר ב-6 הוא כבר בא, מנקה הכל, מכין, הכל בסדר גמור, הקומר מרוצה, הוא בא ב-7, ב-9 הקומר בא אליו ואומר, אדוני, בוא, הולכים לבנק. הולכים לבנק, מוצאים 50,000 דולר, הולך לעבריינים, נותן להם את ה-50,000 דולר. יופי. הוריד מעצמו את העבריינים, עכשיו הוא 50 שנה נמצא בכנסייה, בחור בן 20. תארו לעצמכם, בחור בן 20 עובד בכנסייה, לא חס וחלילה עבודה זרה. הוא רק שואב מים, מנקה מרצפות, מביא גזעים, מדליק חימום, זה מה שהוא עושה, לא עובד עבודה זרה. אבל איך ייראה הבחור הזה בעוד 50 שנה, אם הוא עובד בכנסייה 50 שנה? איך זה ייראה? אתם מתארים לעצמכם שהוא יצא משם עדיין יהודי אחרי 50 שנה? סביר להניח שלא. וגם אם הוא יצא יהודי, נו, איך נראה היהודי הזה אחרי 50 שנה? גם אם נניח שהוא לא יתחתן עם גויה, אבל כמובן שכבית לך כבר אי אפשר יהיה לתת לו. הוא לא יהיה מלמד וף צדיקים שבדור. עכשיו, אנשים שמעו מזה, אומרת התורה, בוא נקרא פסוק בתורה, וכי תשיג יד גר ותושב עמך ומך אחיך עמו ונמכר לגר תושב עמך או לעקר משפחת גר. מה זה עקר משפחת גר? זה הנמכר לאבוי דסקוי חובים, להיות לשמש ולא לאלוהות, אלא לכתוב עצים ולשאוב מים. הוא רק חוטב עצים, שואב מים, ספונג'ה, מה שצריך, הוא לא עובד חלילה עבודה זרה. אומרת התורה, אחרי נמכר גאולה תהיה לו, אחרי שמוכרים אותו צריכים לגאול אותו. מי? אחד מאחיו יגלנו, או דודו, או בן דודו יגלנו, משאר בשרו, ממשפחתו יגלנו, או השיגה ידו ונגאל. באה התורה ומסבירה לך איך גואלים אותו. איך גואלים? וחישב אם קונהו משנת אם מוכרו לו עד שנת היובל, והיה כסף ממכרו במספר שנים, כי אימס אחיר יהיה עמו. התורה מסבירה לנו איך עושים חשבון עם הכומר. אם הכומר קנה אותו ל-50 שנה ב-50,000 דולר, ואתה בא לבדות אותו, השגת 25,000 דולר, אתה נותן לו את ה-25, הוא יוצא בעוד 25 שנה. התורה מסבירה לך, זה החישוב הוא לפי השנים שהוא נמכר, כאילו שאנחנו לא יודעים איך פודים בן אדם. אומר כאן רשי, בוא נסביר לך מה התורה רוצה. הלכו היהודים הצדיקים, עשו מקבית חירום. זעקת היהודי בכנסייה. עושים מקבית חירום, מקימים דוכנים, ועושים לו כסף. חברים שלו, הבני דודים שלו, הקהילה שלו, כולם אוספים לו כסף. הצליחו לאסוף בסך הכל 25,000 דולר. אין יותר, 25, אין יותר. הפכו את כל העולם, אבן על אבן, אין יותר. בא אחד מהחברים שלו, מהבני דודים שלו, אומר, תשמעו חבר'ה, כמה אספו? 25, אומר, זה מספיק. בואו איתי, אני צריך מכתב מאיזה רב אחד, שיכתוב לי במכתב שהחליטו להקדים את היובל ב-25 שנה. אני צריך איזה מכתב שבגלל נסיבות מסוימות החליטו להקדים את היובל. זהו, רק תביאו לי מכתב כזה, אני בא לכומר, תשמע, המחירה הייתה בטעות.
אתה קנית אותו ל-50 שנה ב-50 אלף דולר. אנחנו החלטנו במועצת הרבנות להביא את היובל, להקדים אותו ב-25 שנה. אם ככה הוא בעוד 25 שנה משתחרר. הנה לך 25 אלף דולר, ותהיה לך עם טובים ושלום, תן לנו אותו ותלך הביתה. והכומר יאמין, האם מותר לעשות את זה או לא? לא. או, מאיפה אתה יודע? אומר רש"י, אומר רש"י, גאולה תהיה לו מיד, אל תניחהו שיתמעד היובל. למה? שהרי כל עצמו לא קנאו אלא לעובדו עד היובל, שהרי ביובל יצא, כמו שנאמר למטה ויצא בשנת היובל. אומר רש"י, הוא בגוי שתחת ידך הכתוב מדבר, מדברים בגוי שאתה שולט עליו, ואף על פי כן לא תבוא עליו בעקיפין. למה? מפני חילול השם. מה מונח על כף המאזניים? מונח על כף המאזניים יהודי שנמצא בכנסייה, עובד בכנסייה 25 שנה, או לשקר את הכומר. אומרת התורה, אסור. למה? כדי שלא יהיה חילול השם, שהגוי יגיד, היהודים האלה רמאים. אז משאירים יהודי בכנסייה עוד 25 שנה, ממשיכים לאסוף לו כסף, רק כדי שגוי לא יגיד מילה כזאת שהיהודים משקרים. למדנו מה זה האבון של חילול השם, למדנו למה הקדוש ברוך הוא העניש אותם במוות מיידי. למה במוות מיידי? על חילול השם אין לוקחים בהקפה. על חילול השם נפרעים מיד, אין הקפה בחילול השם. הוא בשוגג ובמזיד. נשאלת השאלה, אז למה זה נמשך 40 שנה? למה הוא לא הרג אותה מיד? אומר האור החיים הקדוש, בוא נקרא את הפסוק בפנים. אמר משה לקדוש ברוך הוא, אני מבקש ממך, אל תהרוג אותם בבת אחת. תהרוג אותם לאט לאט במשך 40 שנה. למה? ומטע את כל העם הזה כאיש אחד. ואמרו הגויים אשר שמעו את שמעך לאמור, מבלתי יכולת השם להביא את העם הזה אל הארץ אשר נשבעת להם וישחטם במדבר. אומר רש"י, מה יגידו הגויים? הגויים יגידו, כנגד פרעה הוא הצליח. למה? כי הוא מלך אחד. כנגד 31 מלכים הוא לא יכול. אז מה הוא עשה? הוא שחט אותם במדבר. אומר האור החיים, גילה דעתו עליו השלום, שזה אינו מבקש שיסלח על החטא. על חילול השם אין מחילה, אלא שלא יבוא לחילול השם. הרי אם תהרוג אותם עכשיו, יגידו הגויים שהקדוש ברוך הוא יהיה לו כוח להכניס אותו. אז אתה מעניש אותם מצדת חילול השם. ומה התוצאה שתהיה מזה? חילול השם. אז מה הרווחת? שואל משה רבינו. אומר משה רבינו, תמשוך את זה על פני 40 שנה, כדי שלא יהיה חילול השם. כל העונש הוא בגלל חילול השם. וכל זה מה שמשה רבינו מבקש 40 שנה, זה בגלל חילול השם. עם אלה פני הדברים, נחזור בחזרה לתחילת הפרשה. שואל המדרש, מהו שיפרוץ אדם בספינה 3 ימים קודם השבת? אומר המדרש, אין לך שליח, אין לך חביב לפני הקדוש ברוך הוא, כשליח היוצא לעשות שליחותו, הוא מוסר נפשו עליה. מה השליחות שלנו? ברוך הוא אלוקינו שבראנו לכבודו. הוא ברא אותנו לכבד כבוד שמיים, להביא לכך שיהודי דתי שהולך ברחוב, שיגידו מה נעים מעשיו, מה מתוקנים מעשיו, אשרי רבו שלימדו תורה, אשרי אביו שילדו. הוא ברא אותנו כדי שנקדיש שם שמיים. בשביל זה הוא ברא אותנו. אומר המדרש, אין לך חביב לפני הקדוש ברוך הוא כשליח שיצא לעשות שליחותו במסר נפשו עליה. היא רצון שנזכה לקדש שם שמיים, ונזכה שעל ידינו יתרבה כבוד שם שמיים, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.